הייתה אישה אחת שנסעה בכביש מהיר בחוץ לארץ, באמצע הכביש נהיה לה פנצ'ר, נתקע בצד. היא לא יודעת מה לעשות, שעה, שעה וחצי, היא מנסה לעצור מכוניות, שום דבר. היה איזה יהודי שראה אותה עם לב רחום וחנון, עצר בצד, אמר לה, גברת, את צריכה עזרה? אמרה לו, כן, אני לא יודעת מה לעשות, יש לי פנצ'ר. אמר לה, אל תדאגי, תפתחי את הפגז', הוא רואה שם ג'ק, הוא רואה שם גלגל נוסף, אומר לה, הכל בסדר, כמה דקות אני מחלץ אותך. הוא מחליף לה את הגלגל, והיא מברכת אותו. בסופו של עניין, אחרי שהוא סיים להחליף לה את הגלגל, היא הייתה אישה עשירה מאוד, היא מוציאה צ'ק, היא רושמת לו $10,000. היא אומרת לו, thank you very much. הוא מסתכל על הצ'ק, הוא מקבל חום. הוא אומר לגברת, בסך הכל החלפתי לך גלגל. מספיק שתגידי לי את thank you very much, בזה אנחנו סיימנו. בשביל מה את הצ'ק? היא אומרת לו, אני מאוד מעריכה אותך, ברוך השם, מזומנים, לא חסר לי, לבריאות. הוא אומר לה, עם כל הכבוד, אני כל כך נהניתי לעשות את החסד הזה, זה מצווה כל כך גדולה, אני לא רוצה לקחת את הכסף, אבל מאחר וכבר כתבת את הצ'ק, אז בואי נעשה עסק. יהודי או יהודי הראשונים שהתורה שהם צריכים עזרה, תתני להם את הכסף הזה, אני לא צריך, יש לי די באותר, שתהיי בריאה. היא אמרה לו, אין בעיה, וככה נפרדו לשלום. היא בינתיים הרגישה את הבטן שלה מקרקרת, היא שעתיים בכבישים. אז היא עוצרת במסעדה הראשונה שהיא רואה, ותוך כדי שהיא מבקשת אורז, קציצות, סלטים, עניינים, היא קולטת שהמלצרית לא פחות ולא יותר, אישה בהיריון. יהודיה, אישה בהיריון, שמגישה, היא מסתכלת עליה ואומרת לה, תגידי, למה את עובדת? את נראית לי עוד רגע שאת כבר יולדת. היא אומרת לה, את צודקת, אבל אני חייבת, אני צריכה פרנסה. אז היא מסתכלת עליה אותה עשירה ואומרת לה, תקשיבי טוב, קחי צ'ק. היא מוציאה לה את הצ'ק של $10,000, היא אומרת לה, אבל בתנאי שעכשיו את יוצאת לחופשת לידה. היא אומרת לה, סגור. מיד באה לבעל הבית, אומרת לו, בעל הבית, אני לוקחת חופשת לידה, תהיה בריא, עם אף טרי, כל טוב, והולכת. זאת היא מגיעה הביתה לבעלה, היא אומרת לו, אתה לא תאמין מה קרה, איזו השגחה פרטית, הוא מוצא לו את הצ'ק, $10,000, אתה לא? מסתכל עליה בעלה ואומר לה, תדעי לך אשתי היקרה, אני הוא זה שעזרתי לאותה אישה לחלץ אותה מהפנצ'ר שהיה לה. רבותיי, תדעו לכם, תעשו טוב, הקדוש ברוך הוא ישלם לכם, גם אם תנסו לברוח מהתשלום, בסופו של דבר הוא יגיע עד אליכם.